זה נג או נגאינה. כך אמר לעצמו. הוא זוכה לחדר האמבטיה. אכן, הייתי צריך לדבר לשוב בן דודך. אתגנב פנימה, אהרוג את האיש, את אשתו ואת בנו. אז הבית יהיה שלנו, וריקי טיקי יסתלק. ספר גאוני, עיצוב מהמם, התף ידעו מא' ועד ת', כבר בגנון. קלאסי קלטת, גאה להציג, אותיות, זה משחק ילדים, פטנט חדשני, ספר ומשחק ללימוד האלף ב'. עכשיו כולם יודעים. אותיות זה משחק ילדים. בלילה כשכולם ישנים, אמא, אבא וגם... חדש מקלאסי קלטת ואולפני דיסק אין. לקט מובחר של סיפורים ושירים ישראלים אהובים וידועים באנימציה חדישה ומתוקה. מי אתה חבר? שאל גדי. שמולי קיפוד. מה לעשות, הקיפוד רוצה... ביניהם הסיפורים שמולי קיפוד, הצו של אורן והלו הלו אבא. וואו! צב, יש! אז מאוד עייפנו והביתה שבנו, שמש כבר יורדת ומאוחר. ומה הם ראו? ארגז יש, צעצועים יש, סלט אין, צו אין. הילדים היו עצובים ואורן בכה, כי זה היה הצו שלו. שובו בשלום, ניפגש מחר. אבא, מה תביא לי? מתנה? אביא לך רכבת עם זנב. אבא, לכלב יש זנב. כי אבא שלי הוא חכם מכולם, קלטת שההורים יאהבו, אבל הילדים לא ירצו להינתק ממנה. הופכים לי סרטים מהספרים. איך הספרים הופכים לי סרטים מהספרים. סרטים מהספרים. מוזיקה בבקשה. מי שטוב לו ושמח כף עמך, מי שטוב לו ושמח כף עמך, מי שטוב לו ושמח כף עמך, שירי משחק של דתיה בן דור, מתוך קלטת הוידאו החדשה של המתנה הכי. מי שטוב לו ושמח שירקע, מי שטוב לו ושמח שירקע, מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שירקע. וזה לא שיר אחד, הרבה שירים. עם דפנה הרמוני, רני ברוך, כיפה אדומה, פיטר פן, סינדרלה, יהושע פרוע, אלינור אהרון. מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח שיקרא, מי שטוב לו ושמח שיקרא, מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שיקרא. ועכשיו עושים הכל מההתחלה, ועכשיו
שטוב לו ושמח, זוכר ולא שוכח, ושוב עושים הכל מההתחלה. בידיים מצוצות. סבתא בישלה דייסה, 100 שירי משחק ראשונים עם כל השירים שעליהם גדלנו ואותם אהבנו. בואו כולכם לחגוג יחד איתי, עינת ארליך, אלינור אהרון, ליה קניג, אלברט כהן, משה בן בסט ואילן ליבוביץ' בסדרת קלטות הוידאו החדשות סבתא בישלה דייסה. עכשיו בחנויות. יצירותיו האהובות של לוין קיפניס מתעוררות לחיים חדשים בסרטי ההנפשה המצוירים מבית אולפני אנימה בקלטת הוידאו החדשה אליעזר והגזר. לא יזוז הגזר. הילדים התאהבו מחדש ביצירותיו הקלאסיות של לוין קיפניס. המטריה הגדולה של אבא. מעשה בחובה. מעשה באפרוח שהלך לחפש אם אחרת. ואליעזר והגזר, מגיש דליק וולינית, שרה חני נחמיאס. אליעזר והגזר, קלטת וידאו חדשה. ילדים, בואו לבלות בגן מקסים עם חני נחמיאס וכל החמודים, ובגן שלנו עושים כיף חיים, שרים, רוקדים, והכי חשוב, נגמלים מחיתולים. ואם גם אתם רוצים להיות גדולים, תראו את קלטת הוידאו בלי חיתולים. זהו.